פרשת השבוע, פרשת חיי שרה. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. מתחילים לדבר בגדולתה של שרה אמנו, שרה מלשון שרה, שרת העולם, כמו אברהם, אב המון גויים. גדולתה, מעלתה, השקפתה גדולה, שרה אמנו בנבואה יותר מאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. מתחילים בפרשה ואומרים חיי שרה, מפרטים את המאות, העשרות, האחדים, ללמד אותנו שצדיקים ספורים ימיהם, כמו שנאמר, ואברהם ושרה זקנים באים בימים. מה זה באים בימים? באים עם כל הימים שלהם, אין יום אחד לבטלה, אין יום אחד שהם לא יודעים מה הם עשו בו, אין רגע אחד שהם לא היו עסוקים ודבקים בשם יתברך, והתורה מעידה על זה. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שחזרה התורה ואמרה שני חיי שרה, מפה יוצאת דרשה, כולם שווים לטובה. אין פה איזה פרק זמן של ירידה, של ממש שיא השלמות. ואז כתוב את דרך פטירתה, ואתה מוצר בקריאת ארבע, בחברון, ויקום אברהם על פני חברון וידבר בנחת למור, מסביר את ההיסטוריה שלו קצת, ואז הוא מחפש אחוזת קבר. בא עפרון החיתי ומוכר לו את השדה ב-400 שקל כסף, עובר לסוחר. ויקום שדה עפרון אשר במכפלה אשר לפני ממרא, והמערה אשר בו וכל הנצר בשדה שכל זה גבולו סביב. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת השדה המכפלה. כל השדה קם לכבודה של שרה אמנו, כל המערה התרוממה. ואחרי כן קבר, אומר הזוהר הקדוש, מה זה ואחרי כן? אחרי מה? אחרי דין ודברים שדיבר עם עפרון החיתי, כבר דיברנו, סגרנו את העניין. אומר הזוהר הקדוש, שבא אברהם לקבור את שרה אמנו עליה שוברת המכפלה, קמו אדם וחווה ואמרו בפתח המערה, ועמדו ואמרו לא תיקבר שרה כאן. למה? אמרה חווה, כיוון שיש בי חטא, אני חטאתי להשם, עברתי על מצוות השם יתברך, מצוות הבורא. איך ייתכן שתבוא שרה שהיא מושלמת בשלמות המעשים, שלמות בימים, כולם שווים לטובה ותיקבר על ידי, זה יעורר עליי את הדין עוד הפעם. הנה שרה שוכבת כאן במערה, נפטרה מן העולם הזה בשם טוב, ואת מזכירים את האבון. עמדה והתנגדה שתיקבר שרה במערת המכפלה, עד שעברה מבטיח לה שלא תעורר את הדינים. דין ודברים היה, אומר הזוהר הקדוש, ואחר כך, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו, קבר את אשתו, את אדם ואת חווה, אשתו, ואחרי זה קבר את שרה אמנו. באמת אם רוצים לדבר ולהבין מי זאת שרה אמנו, שבעצם אומרים אברהם אבינו התנסה ב10 ניסיונות, אבל צריכים לזכור שבאותם הניסיונות עמדה גם שרה אמנו עליה שלום. את כל 10 הניסיונות שעבר אברהם, הוא עבר אותם ביחד עם שרה אמנו עליה שלום. והיא הלכה ונלקחה והכל היה בכל אשר תאמר אליך שרה. שרה הייתה עושה רצון בעלה. איזו אישה כשרה עושה רצון בעלה. מה זה כשרה? כשרה. אישה שהיא כמו שרה אמנו, אז היא כשרה, שעושה רצון בעלה. באמת, המדרש, תנחומה, כאן על הפרשה, מבאר דבר נפלא, שכל הפרק שחיבר שלמה המלך עליו השלום, אשת חיל מי ימצא, מדבר על שרה אמנו. וכדאי ככה לעבור בזריזות, לראות איך הזוהר, איך המדרש מסדר את שבחיה של שרה אמנו, עליה השלום, כך הוא מביא פה במדרש תנחומה, באות דלת, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. זה שאמר הכתוב במשלי, אשת חיל עטרת בעלה. למה השם ברך את אברהם בכל? למה אברהם זקן שקנה חוכמה? למה? בגלל שאם יש אשת חיל, אז יש עטרת בעלה, בעלה עולה לגדולות. זה אברהם שהיה מכונן על שרה. מה כתיב למעלה מן העניין?
בתה מוצאה בקריית ארבע. התחיל אברהם לבכות עליה ולומר, אשת חיל מי ימצא? את כל הפרק אמר שרה אברהם אבינו בהספד שלו על שרה אמנו. ופה מביא כמה הסברים, מה דרש אברהם אבינו בהספד על אשתו. בטח בה לב בעלה, מתי? בשעה שאמר לה, אמרינה אחותי את. שמח עליה והייתה עושה את זה תמיד. גמלת אותו ולא רק כל ימי חייה. כמו שכתוב, ולאברהם מטיב בעבורה. דרשה צמר ופשתים בין יצחק לישמעאל. שאמרה גרש האמה הזאת ואת בנה. מה הכוונה? מסביר פה ההסבר שאמרו למעלה פרשת בראשית, כתוב ויבא קין מפרי האדמה, זרע פשתן היה. והבל הביא גם הוא מבחורות צונו, לפיכך נאסר צמר ופשתים, שנאמר לא תלבש עטנז, כיוון שזה הביא צמר וזה הביא פשתים, נצר רצח בעולם, קנאה וקרה מה שקרה. לכן התורה אסרה שעטנז. אמר הקדוש ברוך הוא, אינו בדין שיתערב מנחת החוטא עם מנחת זכאי, לפיכך נאסר. וזה שאמר כאן, דרשה צמר ופשתים, האיסור של צמר ופשתים שהוא כדי שלא יתערב מנחת החוטא עם מנחת זכאי, אם כן צריך להפריש בין יצחק לישמעאל, שיצחק זה זכאי וישמעאל זה חוטא. לכן אמרה גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ילמוד, כדי שלא ילמוד בני ממעשיו. ככה מסביר פה העץ יוסף. הייתה קוניות סוחר, ותוקח האישה בית פרעו. ועוד, וישלח אבימלך. בזכות זה נתעשר אברהם, שלח לו הרבה דברים. והייתה קניות סוחר. ותקום בעוד לילה, אימתי וישכם אברהם בבוקר. כתוב בספר הישר ששרה הייתה נעורה כל הלילה, והכינה להם צדה לדרך, וכן משמע לאל בסדר ועירה. וזהו, ותיתן טרף לביתה. באותו יום שלקח אברהם את יצחק לעקדה, הייתה עירה כל הלילה ומכינה להם צדה לדרך. רק ידיעה, בין סוגריים, דעת האבן עזרא, שיצחק אבינו היה בגיל 13 שנה בזמן העקדה, ולא בגיל 37. זו דעת האבן עזרא, שזה סותר את כל המדרשים וכל המושגים שאנחנו מכירים, אבל דעת האבן עזרא, עליו השלום, שיצחק נעקד בגיל י"ג שנה, ישמעאלה בגיל 26. לזה מה שכתוב, ויקח את שני נעריו, זה ישמעאל ואליעזר. זממה שדה ותקחהו, זממה ונטלה שדה המכפלה ושם נקברה, שנאמר אחרי כן קבר אברהם את שרה. מפרי כפיה נטעה כרם, זה ישראל, שנאמר כי כרם השם צבאות בית ישראל, זה הכרם שנטעה שרה אמנו. חגרה בעוז מותניה, אימתי כשבאו מלאכים, שנאמר וימר אברהם האוהל אל שרה, ואמר לה לושי ועשי עוגות, אז היא חגרה את הכוחות והתחילה להכין. בכל זאת אישה מבוגרת, אבל קיבלה כוחות. מאמר בן סוגריים, שבוע שעבר היינו פרשת וירא, כתוב וירא השם אל אברהם, והוא יושב פתח האור ככל היום, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. כתוב שמפה יצאה הלכה. הלכה אומרת שגדולה הכנסת האורחים יותר מקבלת פני שכינה. מניין? מאברהם. שהרי אברהם יושב ומדבר עם השכינה שבא הקדוש ברוך הוא לבקר את החולה. שאברהם ביום השלישי למילתו היה כואב והיה חולה, הקדוש ברוך הוא לא רצה את ריחו באורחים, הוציא חמה מן הרתיקה, והיה מדבר עם אברהם אבינו. וירא והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו, שלושה אנשים. ואז כתוב והיה וערוץ לקראתם. כיוון שעזב אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא ורץ לקבל את המלאכים, את האנשים, משמע שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת השכינה. זה לימד אותנו אברהם אבינו את ההלכה הזאת. השאלה, מאיפה אברהם למד שכך צריך לנהוג? מי לימד את אברהם שהוא צריך לעזוב את שכינה, את הקדוש ברוך הוא, ולקבל את האורחים? הוא מאיפה ידע את הדבר הזה? אומרים דבר נפלא, שברגע שהוא ראה את המלאכים, את האנשים הניצבים עליו, כל הכאבים סרו ממנו, קיבל כוחות חזקים. אמר אברהם, איך זה שקיבלתי כוחות? משמע שיש לי עכשיו מצווה לכנס אורחים, להכניס אורחים. ואז הוא רץ לקבל את האורחים. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, חזק וברוך שכך נהגת כשורה, ואז יצאה ההלכה של גדולה הכנסת אורחים יותר מקבל בני השכינה. זה היה בדיוק גם אצל שרה אמנו, חגרה בעוז מותניה, שם מבוגרת, אבל קיבלה פתאום כוחות,
התחילה לעשות לושי ועשי עוגות. טעמה כי טוב סחרק שבור עליהם המלאכים דכתיב ויחלק עליהם לילה. ידיה שלך בקישור שאתה נותנת מאכל לעוברים ושווים. כפה פרסה לעני שאתה נותנת צדקות ומלבשת ערומים. לא תראה לביתה משלג מגיהנום. למה? כי כל ביתה לבושנים. שניים, שבת ומילה. כל הבית שלה זה זכות אחת גדולה, אין לה פחד מהגיהנום. זאת אומרת, הוא מביא פה פירוש קדמון. כלומר, מלובשים בשני מצוות והם שבת ומילה, שנקראים הם אות והם יסודי התורה. כי שבת מורה על חידוש העולם, ושיש בורא שברא את העולם ברצונו וחוכמתו. וזהו קבלת עול מלכות שמיים. ומילה מורה על קבלת עול מצוות, ויראות בבשרנו שאנחנו ועבדיו, אנחנו עבדיו לשמור מצוותיו וחוקותיו ותורותיו יתברך. ובהם אנחנו משלימים את עצמנו, לכן לא נקרא אברהם תמים עד שמל. אז מצוות השבת זה כנגד העניין של חידוש העולם והאמונה שלנו. והמילה זה כנגד קבלת המצוות. זה מה שהייתה, כי כל ביתה לבוש שנים, שניים, לא שנים. מה זה? שבת ומילה. מרבדים עשתה לה, היינו בגדי כהונה. שערי כתוב שאברהם היה כהן גדול, והוא כהן אל עליון. נודע בשערים בעלה כשביקש מפני חטא, תנו לי אחוזת קבר. סדין עשתה ותמכור, זו המילה, שנאמר סוד השם לרעיו. עוז והדר לבושה אלו ענני כבוד שהוא מקיפים את האוהל שלה. ויה פתחה בחוכמה, אימתי בשעה שאמרה לו, בוא נא אל שפחתי. כבשה את כל עצמה כדי לזכות לפרי בטן. צופיה הניחות ביתה שבכל יום הייתה מצפה מתי יחזרו המלאכים שבישרוה שוב ושוב אליך קהל חייב הנה בן. קמו בניה וישרוה ותאמר מי בני לאברהם, הניקה בנים שרה, רבות בנות עשו חיל, אלו האומות, אומות העולם, ועד היד על כולנו שנאמר הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. תנו לה מפרי ידיה שנאמר ויהיו חיי שרה. מה הם חיי שרה? כמו שדרשו חז"ל, בת 100 כבת 20, בת 20 כבת 7 לחטא, בת 7 ליופי. רואים את העוצמה של שרה אימנו, עד היכן הגיע, באיזה כוח, באיזה דבר יכלה להגיע למה שהגיע. יצחק אבינו לא מוזכר כאן, לא מוזכר כאן, ויבוא אברהם לספוד השרה ולפקותה. ואיפה יצחק? דעות חלוקות. דעה אחת אומרת שם הזוהר הקדוש שבאמת יצחק אבינו עליו השלום נעקד על גבי המזבח, יצא ממנו דם, ירדו המלאכים וטיפלו בו, יש אומרים שנתיים, יש אומרים שלוש שנים. הדעה מקובל יותר זה שלוש שנים שהיה בגן עדן העליון, ואז בדיוק נולדה רבקה ביום העקדה, וכשהייתה בת שלוש יצחק אבינו ירד בחזרה ו הביאו את אליעזר להביא את השידור בשביל יצחק אבינו עליו השלום. ככה כתוב בספרים. זה דעה אחת שאומרת שזה למה יצחק לא היה בלוויה של אמא שלו. ואז כתוב בהמשך שאברהם אבינו עליו השלום שולח את אליעזר עבדו להביא שידוך ליצחק, מסביר אותו, נותן לו הנחיה ברורה מה להביא, איזה אישה, מאיפה להביא אותה. ואז אליעזר עומד במקום ויברך הגמלים מחוץ לערב בר המים לעת ערב, לעת צאת השואבות, ואז עושה אליעזר תפילה. תפילה עוזרת בכל מקום. במיוחד שהוא הולך לעשות פה דבר גדול מאוד, כמו שאברהם אבינו ציווה אותו, השביע אותו על הדבר. ויאמר השם אלוהי אדוני אברהם, אקרא נא לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. כל התולה בזכות אחרים, תולים לו בזכות עצמו. הנה אנוכי ניצב עלינו המים, ובנות העיר, אנשי העיר רוצות לשאוב מים. והיה נערה אשר אומר עליה, תינה חדר ואשתה, ואמרה שתה, וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובה ידע כי עשית חסד עם אדוני. לא בזכותי, בזכות אברהם, רק בזכות אברהם. והיו טרם קינה לדבר, והנה רבקה יוצאת, אשר יולדה לבתואל בן מלכה, שאשת נחור אחי אברהם, וחדה על שכמה. טרם קינה לדבר, טרם תקרא ואני אענה. ואז הוא שואל אותה את כל הדברים, משקה אותו ואת הגמלים,
ואז כתוב פסוק מעניין, ויקח אשר קילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב בקע משקלו ושני צמידים על ידיה 10 זהב משקלם. אומר רש"י, בקע רמז לשקלי ישראל, בקע לגולגולת, שני צמידים רמז לשני לוחות מצומדות, שני לוחות הברית, 10 זהב משקלם רמז לעשרת הדיברות שבהן. ואז כתוב בהמשך שהוא הולך ולוקח את רבקה אמנו עליה השלום, ואז הפסוק אומר, והביאה יצחק האוהל לשרה אמו, ויקח את רבקה ותילו לאישה ויהאביה וינחם יצחק אחרי אמו. מה הייתה לו נחמה? רש"י מבין, והביאה האוהל לשרה אשתו ונעשית דוגמה שרה אמו. כלומר, והרי היא שרה אמו. איך? שכל זמן ששרה קיימת, היה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, וברכה מצויה בעיסה, וענן קשור על האוהל. ומשמתה השרה אמנו פסקו. כשבאה רבקה, חזרו. שלושה דברים, אומר הבעל, אומר השפתי חכמים, כנגד שלושה מצוות של אנשים, חנה, חלה, נידה, הדלקת הנר, שלושה דברים האלו היו אצל שרה אמנו. כנגד זה, המצוות ששם מצווה בדבר הזה. כנגד זה כתוב במשנה באבות, השלושה דברים העולם עומד, על התורה זה כנגד נר דולק, על העבודה זה עניין של גמול חסדים, ועל, סליחה, על העבודה זה עניין של עניין של המצוות, קיום מצוות, ועל הגמול חסדים זה העניין של הברכה שבעיסה. ורמז לה את זה יצחק אבינו רמז לה, נרמז הדבר הזה בזמן שאליעזר הביא לה את השני צמידים כנגד התורה, שזה עניין של שני לוחות הברית, כנגד נזר זהב זה עניין של השקלים, וכנגד העבודה זה עניין של עשרה, כנגד עשרת הדיברות עבודת המצוות. באמת חז"ל מלמדים אותנו שיש קשר אדוק בקיום של תורה, מצוות ומעשים טובים, תורה, עבודה וגמול חסדים, מבחינה של עבודה, על האדם שצריך לדעת, שצריך לעבוד הקדוש ברוך הוא, גם בחוקים, גם במצוות, גם במשפטים, כמו שהתורה נתונה לשלושה חלקים. אדם לא יכול ללמוד תורה ולא לקיים את המצוות. לא יכול לקיים את המצוות ולא ללמוד תורה. זה משלים את זה שנאמר, כי נר מצווה ותורה אור. נר זה מצווה. הרי יש לנו הרבה מצוות, הרבה נרות, אבל עדיין אין להם שום ערך. התורה זה אור. אור זה שאתה מדליק את הנר על ידי לימוד התורה. אם יש לך אור ואין נר, לא יתפוס. אם יש לך נר ואין לך אור, גם לא יתפוס. אין לזה תועלת. לכן צריך שיהיה גם נר מצווה וגם תורה. אור. שגם תורה וגם מצוות. וזה העבודה של כל אחד שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בפרטים הללו. מסופר על הגאון הנודע ביהודה, שנתבקש לשמש כרב הקהילה, אז הוא בא לעשות דבריו בפעם הראשונה, ועמד ודרש לפני כל העדה הגדולה שהייתה, שם הוא שימש כרב, כרבה הראשי, כרב בדין, הוא דרש ואמר שהוא דורש מכל אחד ואחד לתת לו זרוע לחיים וקיבה. בהלכה יש 24 מתנות כהונה. אם אדם שוחט בהמה, יש חלקים שלא שייכים לו. הזרוע, הלחיים והקיבה, צריך לתת את זה לכהן הגדול. מעשר, כמו תרומת מעשר, זה מתנות כהונה, יודעים את זה לכהן. אסור לאדם הישראלי לאכול את הזרוע, את הלחיים ואת הקיבה. זה נותנים את זה לכהן. עמד הנודע ביהודה עליו השלום, ואמר, אני דורש מכם לתת לי את הזרוע לחיים וקיבה. התפלאו ולא הבינו, אתה לא כהן, ומדוע אתה דורש מאיתנו שלושה דברים על ההתחלה? מה קשר ל... לא הבינו את דבריו. אמרו לו, בער לנו דבריך. אמר להם, נכון שאני לא כהן, אבל אני דורש מכל אחד ואחד מכם שלושה דברים שמתחייבים לי, ואם לא מתחייבים לי בדבר הזה, אין לי מה לחפש במקום הזה. אני דורש מכם את הזרוע. זרוע, אני מבקש מכם את מצוות התפילין, שכל אחד ואחד יחויב להבטיח לי שהוא יניח תפילין בכל יום. אם לא מתחייבים על מצוות התפילין ולא יניחו תפילין, אסור לגור פה. אני לא רוצה להגיע למצב
פורקים מצוות חס ושלום. אה, זה ודאי, כולנו אנשים מקפידים, גם רש"י, גם רבנו תם, נשים תפילה ליד. אה, בסדר. לחיים, אני התכוונתי על הפנים שלכם, שאתם תתגלחו אך ורק בדרך המותרת, לא בתער חס ושלום, בתער לא יעבור על בשרכם, לא תתגלחו חס ושלום בתער. אה, זה גם ודאי, אנחנו מקפידים על הדבר הזה. וכיוון, זה הדבר השלישי, תקפידו על כשרות המאכלים. כשאתם קונים אוכל, אך ורק אוכל כשר, למהדרין, בשר כשר, שחיטה כשרה, הכל כדת וכדין. זה כנגד עקיבה. אמרו לו בוודאי שאנחנו מקפידים על הדבר הזה ונעשה את הכל. ואז באמת קיבל את המשרה הזאת. באמת, עליו השלום מרן הרב עובדיה יוסף, אחד הסיבות שהוא עזב את קהיר, הוא סך הכל שימש שנתיים להיות כאב בדין במצרים חזניה הרבה הראשי של הקהילה שם. אחד הסיבות שהוא עזב שם, כיוון ששרו למשמעתו. היה דברים שלא רצו לקבל, אמר אין לי מה לגור במקום הזה. אם לא רוצים לשבת ותקן תקנות על חוקים ומשפטים של התורה, ויש פה פרצות, אמר אין לי מה לעשות. אם אין לי כוח להשפיע, אני קם ועוזב. זה באמת אחד הסיבות שהוא חזר לישראל, אחרי שהוא היה שנתיים בקהיר. כי אם לא מגיעים להביא את הקהל לעלייה ברוחניות, זה לא בסדר. אם אדם יש לו להוכיח ואינו מוכיח, נתפס בעוונם. אז אם הוא לא יכול להוכיח, צריך לקום ולעזוב את המקום. למה? כי הוא נתפס בעוונם. או שאם יש משמעת, אז ברוך השם אפשר לקדם אותם בעלייה. באמת, כתוב שם לגבי ההלכה הזאת של המאכלות האסורות, קיבה, מה שאמר להם הנודע ביהודה, הרי בתימנים היו שולחים הרבה אגרות לרמב״ם, הוא היה במצרים, והם שולחים לו שאלות בהלכה, שאלות בהנהגת הקהל, שאלות במוסר, בהשקפה, והאור חוכמה יתרה בדעת הרמב״ם. כל הזמן התכתבו איתו, וככה היה עונה להם תשובות. פעם כתבו לו מספר שאלות, וציפו לתשובה ממנו. וכשהגיעה האיגרת הזאת לרמב״ם, כתב להם תשובה אחת קצרה, שעונה על כל השאלות כולם. כמה שאלות שאלו אותו שם? לא אחת ולא שתיים, אולי עשרה, אם לא יותר. כתב להם שלוש מילים, תבדקו את השוחט של העיר. קיבלו את התשובה בחזרה, אמרו, מה הקשר? מה הקשר בשאלות ששאלנו לבין התשובה שהוא כותב לבדוק את השחיטה של העיר, השוחט של העיר? אבל אמרו, כיוון שיצא הדבר מפי הרמב״ם, נחקור ונחפש. ערבו לאותו שוחט, ואז בסוף גילו שלא עלינו היה מכשיל אותם באכילת נבלות טרפות. והם מכשיל אותם, נותן להם לאכול דברים אסורים. ואז התפעלו איך הרמב״ם ממרחק ידע את הדבר הזה. תלו את זה ברוח הקודש, תלו את זה בדברים נשגבים. ואז שאלו את הרמב״ם, איך זה שאתה ידעת? אמר להם, לא, לא רוח הקודש. פשוט השאלות שאתם שאלתם, זה רק אדם שאוכל לא כשר מסוגל לשאול את השאלות האלה. אדם שאוכל כשר, אין לו את הספקות האלו במה שאתם שאלתם. אז אתם אכלתם לא כשר, הגעתם לירידה כזאת, יש לכם שאלות כאלו וחמורות. ואז קיבלו את הרמב״ם, בגלל המעשה הזה, התימנים קיבלו את הרמב״ם למורה דרך שלהם עד היום הזה. הרמב״ם זה השורה האחרונה, זה הפוסק של הרוב התימנים, ככה הם לוקחים את דעת הרמב״ם. למה? כשאדם אוכל אוכל לא כשר ויתמתם בם, קבל סוג של אטימות, סוג של אי הבנה, אי בהירות, לפעמים זה כפירה, לפעמים זה רפיון באמונה וכן על זה הדרך. ראיתי בספר מאור בשמש, דבר נפלא ביותר. הוא אומר מדוע, לפעמים אנחנו שומעים שיש אדם חזר בתשובה והיה בעלייה גדולה, ברוך השם, משתדל, עושה, ואחרי כמה זמן שומעים עליו שלא עלינו, חזר אחורנית, חזר לסורו. איך זה ייתכן שאדם נכנס כבר לקודש, טעם את הטעם של הקודש, טעמו רוק טוב השם, ואז הוא פורש ועוזב את הכל. הוא כותב שם דבר נפלא. הוא אומר, אחד יגיד לך, הסיבה היא, הוא חזר במהירות. אחד יגיד לך, לא היה לו מורה דרך. נכון, אולי כל התירוצים נכונים, אבל מה השורש האמיתי? הוא אומר, כיוון שהוא לא הקפיד במאכלות. כיוון שהוא לא הקפיד במאכלות, לכן חזר אחורנית והגיע לסורו. אבל אם אדם שב בתשובה ומדקדק במיוחד על אכילה, כשרה, כדת וכדין, זה אחד הסיבות שיכול להעלות אותו במעלות גדולות ונשגבות. אותו דבר בחינוך. אדם עובד קשה מאוד, הגיע הכפיים, מפרנס בניו ובני ביתו, שולח אותם לקומות קודש, וכן על זה הדרך.
אם לא אוכלים כשר בבית, כותבים הרבה בספרים הקדושים, זה פרצה להיכשל בחינוך, חס ושלום. אפילו שאתה משתדל את המקסימום, אם האוכל לא כשר למהדרין, יש פה בעיה שיכול להיות שהילדים יסטו מדרך טובה לדרך לא טובה. לכן הגאון רב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, עוסק לגבי חלב נוכרי. מותר לשתות חלב נוכרי. אף אחד לא אסר את החלב הנוכרי. הוא כותב בתשובות, מותר, אתה לא חייב להקפיד על חלב ישראל. היום, ברוך השם, זה מאוד מצוי, מאוד קל, נכון. אבל מבחינת ההלכה, הדין, מעיקר הדין, מותר. וגם אז הוא כותב, אף על פי שאני אומר שמותר חלב נוכרי, עם כל זה מוסדות של תורה, ישיבות, מקומות של קודש, שמלמדים תינוקות, תלמידים, תורה, אווירת שמיים, יקפידו אך ורק חלב ישראל, שלא יפגע בהם בחינוך. למה? כי זה השורש של העניין של האכילה ושתייה בקדושה ובטהרה. וראינו לדבר על זה בעזרת השם כשנגיע לפרשה בהרחבה, ראינו מה עשו כמה טיפות שאנטונינוס ינק מאמו של רבנו הקדוש, וכמה טיפות שרבי יהודה הנשיא ינק מאמו של אנטונינוס, שזה השפיע עליו כמה שנים של כאבי שיניים, וזה השפיע עליו להיות שמשו ותלמידו של רבי יהודה הנשיא. עד כדי כך. רואים מה זה כוח של השפעה של אכילה של קודש. הוא באמת מופיע מעשה בתקופת היעבץ, שהיה פעם שתי אנשים שהיו נוסעים למסחר, הולכים ובאים, ונוסעים מכל מיני אזורים, מטורקיה וכו', ומפליגים באונייה למדינות קצת רחוקות, אחרי כמה ימים חוזרים בחזרה. ובאמצע ההפלגה קרה איזו תקלה בספינה, והיו חייבים לשבור לחוף הכי קרוב. והם שברו לחוף הכי סמוך, שזה היה בספרד, חופי ספרד. ואז זה היה בדיוק אחרי גירוש ספרד. והיה סכנה גדולה ליהודי לחזור לשם, סכנת חיים. ושתי היהודים האלה לא ידעו מה לעשות, אמרו נסיר את היהדות שלנו. ועד שנעבור, שיתקנו את הספינה ונמשיך הלאה את דרכנו. ככה היה. בינתיים סדרו אותם כל מיני בתים, יומיים, שלושה, עד כדי שיסדרו את הספינה, וככה יחזרו בחזרה ביום שיתקנו את הספינה. אחרי שנכנס אחד מהם לבית אחד והשני הלך לבית אחר, כשהגיעו להם הודעה להגיע לנמל כדי שמפליגים הלאה, בא לצאת אותו יהודי שהסתיר את היהדות שלו לגמרי. כשהוא בא לצאת מהדלת של אותו בעל הבית, תפס אותו בידו ואמר לו, נכון שאתה יהודי? אחז אותו פחד חזק מאוד. הנה הוא גילה שאני יהודי. כמה שהוא ניסה להסתיר, כנראה הוא גילה, הוא אומר, אל תפחד. הוא אומר, גם אני יהודי. אני מן האנוסים. אנחנו מסתירים את היהדות. רק רציתי לומר לך, שאתה אכלת בבית הזה, הכל כשר למהדרין. שלא תחשוב שנכשלת בנבלות טרפות, או באוכל אסור. אכלת כשר למהדרין. כל מה שטעמת בבית הזה, היה כשר למהדרין. ואני גם כן יהודי מהאנוסים, אנחנו מסתירים את היהדות, אבל מקפידים קלה כבחמורה. אותו יהודי שמח כמוצא שלל רב. עלו לספינה, הכל בסדר, הגיעו בחזרה לבית שלהם בשעה טובה, הכל בסדר. ואז סיפר אחד לשני, איך היה איתך? הוא אומר, אני אכלתי, הגוי שם היה שוחט לי מול העיניים, איזה דברים, אכלתי, אבל הייתי חייב להסתיר את היהדות, ונכשלתי באכילה כזאת ואחרת. הוא אומר לו, הראשון, תדע לך שאני נתקלתי בבית של אנוס, ואכלתי הכל עם הדרין. כאב לו, איך זה יכול להיות? למה אתה זכית ואני לא? למה הקדוש ברוך הוא סייע בידך ובידי לא? הלכו ליעבץ עליו השלום, זכותו יגן עלינו. שאלו, למה? ואז חקר אותם היעבץ על מעשיהם בשנים שעברו, התברר לדעת שהיהודי הזה שאכל כשר, מעולם הוא נכנס דבר איסור לפיו. לא באונס, ולא בשגגה, ולא בשום דרך אחרת, הקפיד קלה כבחמורה. עד כדי כך. והשני גילה את אבונו, לפני שנים הוא עבד באיזה מקום, והיו שם עובדים גם גויים, והיה שם איזה התקהלות מסוימת, הביאו גבינות ויין, כל מיני דברים של הגויים, ובעל הבית הפציר בו לאכול, והוא לא רצה, והפציר בו והוא לא רצה, אז הוא עשה שיקול דעת, זה גבינה של גויים, זה מדרבנן, יין עשר זה גזרה, דרבנן, מחמת הכבוד וכולי, עשה איזה תורה משלו, אכל, טעם קצת וזה בשביל להשקיט את את הרוחות שם. אמר לו, זהו, אתה פעם אחת פרצת פרצה בעניין של הכשרות, לא הייתה לך שמירה עליונה. ולכן, כשהגיע המצב כזה, אז נכשלת בדברים גדולים יותר. אבל זה האדם שהוא הקפיד אפילו בשגגה לא להגיע לידי תקלה,
זה סיון מן השמיים. ומי לביא ספר אורחות צדיקים, שיש עבירה גורית עבירה. דיברנו שהתורה מחולקת לחוקים, משפטים ומצוות. אסור להגיד, נדע, זה כאן, אין בעיה, אני אעבור על זה, אני אעשה הנאו. לא, עד רבה, אסור סייגים לתורה, אסור חומרה בשל חכמים יותר משל תורה, כדי לא לפרוץ גדרים. שם מביא בספר שפעם תפס איזה גוי יהודי, ורצה שיעבור על אחד משלושה איסורים. שם לו כוס יין נסך, שם לו חתיכת בשר אסור לגמרי, וחשוב לחטוא באישה נוכריה. אמרו, תבחר איזה עבירה אתה רוצה לעשות. אחד מהם אתה חייב לעשות. איזה שאתה רוצה, אבל אתה חייב לעבור עבירה אחת. לגויים יש מצווה, כמו מצווה, להכשיל את היהודים במצוותיו. היהודי הזה עשה חשבון, אישה נוכריה, זה בר מינן, דבר גרוע ביותר. לאכול בשר אסור, זה ודאי שזה אסור. יין, זה רק יין נזר, זה דרבנן, זה גזרה. אמר, אני אעבור על האיסור הזה והתפטר מהגוי הזה. לקח היהודי את היין, השתכר, מרוב השכרות אכל את הבשר, מרוב השמחה שהייתה לו עם הבשר והיין, הלך ועשה גם עבירה עם אותה אישה. נמצא שעבר על שלושת העבירות במכה אחת. אבל אם היה שומר את הגדרים ולא מסכים כלל ועיקר, ודאי שהיה נשמר. זה בעצם צריך אדם לדעת שאתה צריך להישמר מכל וכל בין שהתורה מצוות. כל הבא לתאר, זה הפשט האמיתי, כל הבא לתאר מסייעים לו. כל מי שמשתדל בכל ימיו לתאר ולהתקדש ולהיזהר, לא בזמן שעכשיו הוא רוצה, כל הזמן, אז מסייעים לו שלא יבוא את הכלל מתחת ידו לעולם בעיה. גם יבוא לזה מכשלה, איזה טעות, קדוש ברוך הוא יציל אותו. הרב מרדכי אליהו עליו השלום, פעם אחת הגיע לבקשות כמדומני, אחד הבתי כנסת בירושלים, אולי בבורוכוב, אולי במוסיוף, והגישו לו כוס תה. בתוך כדי הדרשה שהוא נסע, בטעות הוא נתן מכה והכוס תה נשפך לו. אז תקף הוא מיד הגבאי, בא ניקה סידר והביא לו כוס תה אחר. הוא נמנע מלשתות את הכוס תה הזה. אחרי זה שאלו את הרב למה לא שתית, למה לא זה? אז הוא אומר לו, אם נשפך הכוס תה, הנה משמיים אני לא צריך לשתות כאן. אף פעם לא קורה דבר כזה שנשפך לו כוס תה באמצע דרשה. הנה משמיים נתנו לו איזה איתות מלמעלה. ואז הספק נכנס בליבם של אותם האנשים. תחילו לחקור מה קרה. ואז ניגשו לגבאי. שאלו אותו מה קורה עם המטבח, מה קורה עם התה, מה אתה הכנתם הכל. מה זאת אומרת? התה היה מוכן מערב שבת, שם מחם של שבת, ותה, והכל קדל, ועשו לפי ההלכה, הכל לכל מים, וכלי שלישי, וכל הכללים שצריך לעשות. מה השאלה? בסדר. אבל מה היה חוץ מזה? אומר, הכל היה בסדר. רק דבר אחד קרה לו באותו יום שישי, אחרי תפילת שבת, ערב שבת, שכבר קיבלו שבת, שהוא בא לצאת, הרי בשלוש שפות בוקר באים לבקשות, שרים עד הבוקר. אז הוא בודק שהכל בסדר, הוא ראה שאת הביצים שרגילים לאכול בלילה בבקשות, הוא לא שם, לא בישלו איתם ביצים. אז הוא לקח את כל הביצים, שם אותם בתוך המחם של המים החמים, שעד שיבואו בשלוש שפות בוקר, הביצים יהיו מוכנות. הוא לא זה ודאי שזה איסור בישול דאורייתא מהתורה, ולא רק זה, המים האלה השתמשו בהם באיסור, ואז הביאו לך הקדוש ברוך הוא משגיח על אנשים שהם מקפידים על קלה כבחמורה, וקדוש ברוך הוא סייע לרב מרדכי אליהו שמגיל שבע הוא לא אכל בשר בהמה, היה אוכל רק בשר עוף בשבת לכבוד שבת ויום טוב. והיה מאוד מאוד פרוש מבחינת התאוות של העולם הזה, הוא שמר אותו שלא ייקשל אפילו פעם אחת מאיסור של לדון, מותר, אסור, איך שלא נתפלפל, אבל הקדוש ברוך הוא עזר לו גם כן מספק אחרון אפילו, שלא בוא לידי כישלון במה שהוא חפץ לקיים. זה בדיוק רואים את זה הצדיקים שלנו, מה קורה, מה שקרה כאן אצל שרה אמנו, ואחרי זה הנחמה אצל רבקה אמנו, ואברהם אבינו שכל החיים שלו היו בבחינת, ואברהם זקן בא בימים, עדיין המשיך, הוא בא בימים, בא עם כל הימים שלו. ולכן השם ברך את אברהם, היה לו ברכה כללית בכל מעשה מה שהוא צריך לעשות. ויש הרבה עוד להרחיב את הדיבור כאן לפרשה הזאת, על כל העניין של השידוך, איך שנוצר השידוך של יצחק אבינו בדרך פלאית, בדרך ישירה, הקדוש ברוך הוא מזליק זיווגים, ובאמת כדאי קצת להתבונן בשבת את מאמרי הכלי הקר, שמבארים פה את כל המהלך הזה בצורה מדהימה, על כל הסימנים של המתנות שהוא נתן, וההגבלה שאברהם הגביל, דווקא אישה לא מבנות כנען אלא מאור כסדים, כל ההבדלים בין האנשים של אור כסדים לבנות כנען, זה נותן לנו
פשוט כלים איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וידעו שיזכה בעזרת השם להתחזק בתורה ויראת שמיים, יזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.